היי, מה קורה? אז כמו שאתם רואים, החלטתי לצלם טיפות. שעמום, כן, שעמום. והנה הסטודיו שלי, סוג שלי. אז התאורה העיקרית זה הסופטבוקס. אחר כך יש שתי מנורות שולחן שמכוונות ללוח, נייר, עם נייר צבעוני מודבק. אפשר להדפיס, אפשר ככה, זה לא ממש משנה. הן מכוונות לשם על מנת שההשתקפות תראה בצורה טובה במחבת, הנה אתם רואים. ואת הטיפות אני יוצר בעזרת שקית עם... הנה רגע. הנה. אז זהו. אני מצלם במהירות עם פלאש מובנה, כי אין לי חיצוני. מהירות מקסימלית של 1/200 וצמצם של 5.6. ה-ISO שאני מצלם בו הוא 200. מקווה שאהבתם, וזהו, להתראות.